אנחנו נכנסים לדירה. יש מטבח קטן בכניסה. ובצמוד אליו יש סלון, פינת אוכל קטנה, מקרר. הדירה מאוד מוארת באור יום. יש חדר אחד שהוא ממ"ד עם ארון, שתי דלתות, מיטה זוגית, שידה, 3 מגירות, וכמובן מזגן. חדר שני, יש לנו מיטה זוגית, מזגן וארון, 3 דלתות, שירותים נקיים ומקלחת נקייה גם כן. בהצלחה.